אנחנו אומרים שלום עכשיו ליוסף ונגר, בעלים של המיזם ונטור, שמארגן טיולים המשלבים את שיפור הבריאות, וגם נופש. שלום, יוסף. שלום לך. שלום קובי, שלום לכם. אמרו לי שאפשר לקרוא לך משלב זה יוסי. יוסי, ברור. יוסי, אני רוצה להתחיל דווקא מהקשר שלך. לרומניה אני מבין, נולדת ברומניה, עלית לארץ ב-1982. אבל מה הקשר שלך לעולם הרפואה? אני בוגר הנדסה כימית. נשמתי כימיה מהבטן, שני ההורים שלי מהנדסי כימיה. אבל את עבודת הגמר שלי עשיתי בייצור תרופות. עליתי לארץ ב-82, באמצע שלום הגליל, והתחלתי לעבוד, ועשיתי גם תואר שני בהנדסת סביבה בטכניון, ושירתי בחיל רפואה. היום, אם הייתי בן 18, הייתי לומד רפואה. אוקיי, אז החלטת לעשות אדפטציה בעצם לנושא שבאמת מעניין אותך, ואגב, הוא מעניין אותך באופן אישי, כי אתה מגיל מאוד צעיר נרפאת מכל מיני תחלואים שמהם סבלת, גם באותן מעיינות ברומניה. אבל כאשר פרשתי לגמלאות, הלכתי לטפל בעצמי, כי ירשתי מאבא שלי בעיות לבביות. אספתי בדרך 3 סטנטים, והלכתי לטפל בעצמי, בעיקר להוריד את הלחץ דם. ואכן, הצלחתי להוריד את הלחץ דם. עד היום, כבר יותר משנה מאז, אני הצלחתי אפילו להוריד חלק ממינון התרופות. אז אנחנו יודעים שהרפואה הקונבנציונלית היא נפלאה בישראל. מה מיוחד, מה הערך המוסף של הנסיעה הזאת לרומניה ולספיים המיוחדים שאתה איתרת שם? זה תחום רפואי לכל דבר באירופה. קוראים לזה רפואה בלנאולוגית. בלנאו בלטינית זה מרחץ אמבט. לא יודע אם יש קשר לשם בלנית מהמקווה, אבל יכול להיות שכן, אני לא מומחה בלשון. הדברים האלו מוכרים עוד מתקופת הרומאים. יש שרידים גם בארץ, רק שבאירופה וברומניה עושים את זה בפיקוח רפואי. זאת אומרת, זה לא רק לאסתטי, אתה אומר שהטיפולים האלו הם לחלוטין רפואיים. אתה עצמך נרפאת מדלקת פרקים, אם אני זוכר. נכון. הייתי דלקת בגיל 5, חליתי בדלקת פרקים רב-מערכתית, הייתי על סף שיתוק. 6 שנים, כל חודש זריקת פניצילין, כל קיץ, 3 שבועות בסנטוריום על יד שפת הים השחור, עטיפות בבוץ, מיוחד, מתחתית אגם, שבמליחות כמעט כמו של ים המלח, ועובדה שנרפאתי. שנה, שנתיים אחרי שהבראתי, עוד הייתי מודיע להורים יומיים מראש, מגיע גשם, הברכיים הודיעו שהיו איקסוצים. אז תאר לי טיול כזה שאתה מוציא לרומניה. אני קורא לו טיול משום שהוא גם משלב נופש והנאה. חד וחלק, מדובר על 2 טיולים בטיול אחד. טיול אחד זה קטע של שיפור הבריאות, שבבוקר הראשון אתה פוגש רופא שם, שבודק אותך באופן אישי, מומלץ להביא סיכום מידע רפואי מכאן, כל המחלות והתרופות מופיעות באנגלית, אין לו בעיה להבין. בכל מקרה אתה נמצא שם ליד כדי לתרגם לרומנית? כמובן בהסכמה, כי אני לא יכול להיכנס לרופא בלי הסכמה של התייר. לשלב התשאול, אני נמצא שם, תרגום הדדי, כי אני מדבר רומנית לא רק כשפת אם רגילה, אלא גם את הז'רגון המקצועי. גם הז'רגון הרפואי. אני כבר מעל 40 שנה בארץ, ויש לי ז'רגון רפואי בעקבות הבעיות הרפואיות שלי בעיקר, אבל גם למדתי על הדברים. בעצם באותו רגע מתאימים את הטיפול? בבוקר עושים 3 עד 4 טיפולים, מה שהרופא רושם. אחת הסיבות שרופא פוגש אותו, כדי לא חלילה, לפי מצב הרפואי, לתת לו פרוצדורה מסוימת, שאולי מתנגשת במצב הבריאותי של כל אחד ואחד. אילו טיפולים למשל יש, אני יודע, מרחצאות בוץ? מרחצאות בוץ, מרחצאות מים, טבילה במים, בפיקוח גם של מטפלים. כן. אתה לא נכנס שם כמו בחמת גדר או בזה, אלא ממש מכינים לך את האמבט, מכינים לך את זה, ויש מים מינרליים בשתייה, מה שמשפר את מערכת העיכול. לצורך איזון של מערכת העיכול, הזמן המומלץ על ידי איגוד הבלנאולוגים, הרופאים בבלנאולוגים, זה 2 שבועות. דהיינו 2 שבועות עם הפסקה של סוף שבוע, בסוף שבוע אין טיפולים. ולמעשה משעות הצהריים וגם בסופי השבוע, אתה אומר, שם זה הזמן שלך לקחת אותם גם ליהנות. זה גם ריפוי. נכון, הכיף הזה והטיול, זה גם סוג של ריפוי. אבל כאשר אני הגעתי לשם וראיתי את התיירים ישראלים, אמרו לי 2 דברים ציון 100. הטיפולים ציון 100 והשעמום ציון 100. שעמום? מה זה שעמום?
אני מכיר קודם כל את היכולות התיירותיות של רומניה בכוח רגיל, עליתי בגיל 27. רומניה מהממת. כסטודנט חרשתי את רומניה לכל הכיוונים, ואמרתי, אין דבר כזה, בשביל זה הקמת את המיזם, כדי לעשות את הלינק הזה, ובסוף שבוע, אחרי ארוחת בוקר, יוצאים לטיול של יום שלם, חוזרים לארוחת ערב. נשמע תענוג. אני אחפש איזה מחלה, אני רוצה לבוא. יוסף ונגר, חפשו אותו, ונטור. תודה רבה לך, בהצלחה. תודה רבה. 13